כן, אז אתמול ירד גשם, העיקר היה בלילה, ממש לפי התחזית, היום נרגע ונחלש והתמעט לחלוטין, והנה הטמפרטורות ללילה, כבר לא צפוי גשם, טמפרטורות רגילות, בדומה למה שהיה לנו בימים האחרונים, 7 עד 8 מעלות בערים, 13 לאורך מישור חוף, 8 בצפון הנגב, 12 מעלות באילת. מחר טמפרטורות דומות למה שהיה לנו היום, אבל בלי גשם, עדיין מעונן חלקית. בערים אנחנו מדברים על 11 עד 13 מעלות, בדיוק הטמפרטורות הממוצעות הרגילות לעונה, לאורך מישור חוף 16 עד 18, בצפון הנגב 18, באילת 23 מעלות. כמובן שמחר נראה הרבה יותר את השמש באופן יחסי להיום. עלייה ניכרת, מחר, מחרתיים וביום רביעי, חמישי כבר ירידה בטמפרטורות לקראת הגשם שחוזר אלינו ביום שישי, לא גשם מאוד דרמטי, משהו קליל, אבל הדבר החשוב ביותר דוריה, מחר מזג אוויר מושלם לבחירות. אין תירוצים. תודה, שרון. תודה.